I'm here with Shlomo. Shlomo joined United Hatzalah more than 16 years ago because he was in a terror attack and he was saved. We're going to hear a lot more about Shlomo's story. Shalom, אני קוראים לי שלמה, גר בחדרה, בשכונת גבעת אולגה, נשוי פלוס שלוש, עובד כמשגיח כשרות ברבנות חדרה. למה הגעתי לאיחוד הצלה? זה היה בעקבות, בשנת 2002, שהייתי בישיבה בירושלים, ניצלתי מפיגוע שהיה בפיצה סברו, ראיתי את כל המראות שהיו שם ולא ידעתי מה לעשות, החלטתי שאני מיד הולך ללמוד קורס. חצי שנה הקרובה ברגע שנפתח קורס, ישר ניגשתי לעשות אותו, מאז אני מתנדב, כמובן לפני שקם ארגון איחוד הצלה, ואני ברגע שאיחוד הצלה נוצר, ישר באתי להתנדב איתו, וזה הכיף שלנו, לבוא ולהציל חיים, לעזור לאנשים אחרים שזקוקים לעזרה שלנו. כל החיזוק שלנו ולהמשיך ולהתנדב, זה כשאנחנו מגיעים למקרה של, למשל היה לי לפני איזה כמה שנים ילד בן 16, נער בן 16, שעשינו עליו החייה מוצלחת, ברוך השם, אני הגעתי אליו הראשון, והיום הבן אדם כבר נמצא בצבא, עוד מעט משתחרר, זה הסיפוק שלנו שאנחנו יכולים לבוא ולהמשיך להציל חיים ולעזור לאנשים אחרים לחיות. אלינו!